אני רוצה להתחיל את הפודקאסט ולהתנצל. אי אפשר כל פעם ככה שקט, אי אפשר כל פעם ככה שקט. אבל תצערי. שלום לכם, גיקי וגיקי התקרים. ברוכים עברים לפודקאסט חדש. זהו, אנחנו מתכוונים להתנצל. מישהו כתב בתגובות, סליחה, ממש לא, לנו כקולקטיב יש זה, מישהו כתב בתגובות בפודקאסט הקודם, יגאל, היכולת שלך להיכנס לצרות, שווה לדמות ראשית בסדרה מצוירת. אני לא יודע אם זה עלבון המחווה, אבל אני אקח את זה כמחווה. אני רואה את הפודקאסט הזה בתור... בתור uh, הבמה של כולנו, ואם מישהו אומר משהו אחד ומתחייב לזה, כולנו לא, תומכים לא. בו. אם דניאל לא. נגיד אומר... לא, ש... אני, ש... אני ספציפית מגנה. <laughs> <laughs> אז <laughs> uh, <laughs> uh, לא. כן, אז היום בפודקאסט אנחנו ננסה לעשות פודקאסט קצר, יהיה לנו חדשות, mm -hmm. יהיה לנו Amin. חדשות, ויהיה לנו יהיה חדשות. יהיה גם חדשות. כן, ומה שמפתיע, יהיה לנו רק חדשות, סמי, יהיה לנו גם כמה דברים שעבר לנו שבוע, אבל יהיה חדשות מאוד מעניינות, כי השבוע, בזמן הזה, שמאז הפודקאסט הקודם, הוציאו משהו חדשה מאוד חשובה, מאוד מאוד חשובה, ליהוק של המרכז, של הלב הפועם של DC. זה החדשה שאולי תבנה את DC או תשבור את DC. ולי אישית יש הרבה מה להגיד על זה, דניאל בטובו הוציא טיקטוק על זה, אז אתם יודעים מה דניאל חושב על זה? אני לא ראיתי את הטיקטוק כי אני מנסה לשמור על אותנטיות. אני מנסה לשמור על אותנטיות. רגע, לא נעשה, אבל קודם כל מה בא לנו ביומיים האחרונים? אנחנו נעשה, רגע, אנחנו נעשה, אבל אני עושה הקדמה, אני עושה הייפ. אתה לא מכיר את זה ש... אנחנו עוברים רק בחמישים נוסעות. אתה לא מכיר את זה שכשרואים טריילר, אז יש טיזר לטריילר שאתה הולך לראות? אני עושה עכשיו פיזר לפודקאסט, שאתה כבר שומע. אז בכל מקרה, אז אנחנו נדבר על זה, יש לנו הרבה מה לה... לי אישית יש הרבה מה להגיד על הנושא, אז תצפו לחדשה הזאת. אבל לפני הכל, לפני הכל, משתתפי הפודקאסט, דניאל, תגיד שלום. שלום. מתן, תגיד שלום. הורדנו לדרגת משתתפי הפודקאסט? מה, את, מה, למה זה לרדת בדרגה? וצ'אט אני... לא <laughs> יקר, צ'אט תגידו שלום. אז ככה, מי שעוקב אחרינו בטיקטוק ובאינסטגרם גם יודע שאנחנו הוצאנו כמה טיקטוקים השבוע, אחד מהטיקטוקים שהוצאנו זה על קונצרט סופר מעניין, סופר מעניין שהולך להיות שבוע הבא ביום ראשון, בשני לשביעי. אם ראיתם את הטיק טוק, אם לא, אז הקונצרט הזה זה בעצם, אני הייתי בכזה בלוס אנג'לס של סטאר וורס, מראים כמה חלקים גדולים מהסרט, לפעמים את כל הסרט, לפעמים חלקים מובחרים, ובעצם במקום הסאונד, המוזיקה והסקור שיש ב, בסרט, יש... פילהרמונית. יש... מקהלה. כן, יש מקלה, כאילו מקהלה, כן, כן, של נגנים וזמ, וזמרים, 55. נגנים וזמרים שונים. זה לא פילהרמונית? שבעצם... אתה בטוח? אני חושב שזה הפילהרמונית. עכשיו שדניאל אמר, אני חשבתי על זה כמה פעמים. לא משנה, לא קריטי. לא משנה, זה לא הנקודה. תזמורת. תודה רבה, ווידו, זו המילה שחיפשתי, תזמורת. מה אני אמרתי? אז כן, אז בעצם הם מנגנים בלייב את הסקור של הסרט, את הקטע של הסרט, אז אם זה אקונה מטאטה, אם זה סטאר וורז, אם זה המנגינה של הארי פוטר. בכל מקרה, זו חוויה ממש ממש מגניבה. אני הייתי בכזאת של סטאר וורס בלוס אנג'לס, ממש נהניתי. סיפרתי לך שהיינו בכזאתי של, של גם של סטאר וורס בצ'כיה. יש להם כל שנה לכבוד האפולו, לכבוד השיגור של האפולו, הם עושים כאילו אירוע מטורף, אני לא הבנתי עדיין איך זה קשור לצ'כיה. ויש להם את המגדל טלוויזיה, הם מקרינים על המגדל טלוויזיה כאילו את השיגור של האפולו, אז זה נראה כאילו המגדל טלוויזיה... משתגר, והם עשו שם גם תזמורת מטורפת של סטאר וורס, היה באמת מרשים, כן. לא, אז אני הולך לעשות את זה בצ'כיה, תודה רבה על הטיפ מתן. כן, כן, זה כל שנה, כאילו ביום הציון של השנה של השיגור של אפולו. אוקיי, אוקיי. אפולו 13 או 11, 11. אני מאוד נהניתי כשהייתי בלוס אנג'לס, בכל מקרה, למה אני מספר שאתם יכולים לקנות כרטיסים בעצמכם, אבל לכל מאזיני הפודקאסט, אנחנו היום... פתחנו גם כאילו היום כשהפרק יוצא ליוטיוב וספוטיפיי, פתחנו הגרלה לזוג כרטיסים שכל מה שאתם צריכים לעשות זה לשתף את הסטורי שאנחנו נשתף, שאנחנו שיתפנו כבר בעבר, אם אתם רואים אותנו בעתיד, לא משנה, נסיעה בזמן זה מסובך, ויהיה לכם סיכוי לזכות בזוג כרטיסים עלינו, מה שנקרא, עלינו. שאלתי אם יהיה... הם שירים מ-RRR, אמרו לי שלא, אז אה, אל תתבאסו, עדיין יהיו דברים טובים, לא יהיה RRR. כן. ועכשיו שסיימנו את זה, דניאל, איך עברו עליך היומיים שלושה האחרונים? עברו ממש מהר, ממש מהר, זה כמעט ככה. כמו יומיים. הגענו, כן, כמו יומיים, <laughs> כן. הגיעו אליי כמה פיגרים חדשים. אז אני שולח אם מתי אני יכול לעבור עליהם, שגם האנשים ביוטיוב יוכלו לראות. אז שלחתי. כן, שלחתי? לא, לא שלחתי. לא? לא, שלחת לא, הנה, שלחתי, שלחתי. למה אתם ישר איזה... תצחקו רגע, זה... זה עד אחד שאני אעבור ואסביר אותם, או שאתה רוצה שאני פשוט... לא, לא, לא קריטי. של קארו נוגו, זה, לא הננדרואידים האלה, הזה. אחד של... מ-spy family של יו"ר. ושל איך אומרים לו? פאוור, מצ'לסונר. נחמד, נחמד, נחמד. יפה. נוסף לזה, אני משחק עדיין בפיינל פרנטסי 16, חייב yes. להגיד ממש טוב, ממש טוב. נכון. יש המון קאצינים, כאילו, אני מניח שזה מקובל ככה בסדרה הזאתי. כן, כן, זה היה תתרגל, זה הפורמה. אני, אני לא רגיל לזה, אבל זה כאילו קאצין, אחי קאצין, והסיפור ממש טוב, יש חלק מסוים, אני לא אגיד לא מה. אבל הוא סופר ברוטלי והיה קשה כמעט לצפייה. אז כן, אני טיפה הופתעתי מזה, אבל ממש מאוד נהנה מזה בינתיים. בנוסף לזה... אני אגיע לזה בסוף, אני אגיע לזה 16 בסוף. כן, יצא בטמן 136, האמת שאלו מה אנחנו חושבים על זה בצ'אט. האמת, לא יודע מה אני חושב על הכיוון הזה, אני אוהב את זה. אבל אני לא עד כדי כך סגור מה אני חושב על זה, אני רוצה לתת לדף כדי להתקדם. לא הספקתי לא את לקרוא עדיין, לא, לא הספקתי לא לקרוא. אה, קראתי... יש שם דברים מעניינים, אבל לא יודע. צריך לראות, צריך אוקיי. לראות. אני אקרא כנראה בסופה אה. שלא הזה הבא אחרי המעבר. כן, וזהו, כן, זהו. אוקיי, אוקיי, אוקיי. אוקיי. אה, רגע, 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 שששש, אני לא שומע. הוא תמיד, אני, עושה, אני, זה, תמיד עושה את זה. כן, אני לא... לא okay. okay. צילמתי... אז הוא מתעצבן כשאנחנו עוברים לא בזמן. צילמתי סרטון על אני בעונה הקרבה. אז הוא מתעצבן שקוטעים אותו. כן, yeah. <laughs> בדיוק. <laughs> uh, לא, כשאני צריך להגיד משהו, זה בחדשה. <laughs> כאילו, אין לי בעיה שתקטעו אותי בכל מקום אחר. ככה זה אני שוכח. ואז אני מדלג, okay. ואז... Uh, אז צילמת סרטון חדש? בכל מקרה, כן, כן, כן. ו... אני עברתי כאילו על האנימה שיוצאות כאילו בעונה הקרבה של הקיץ. אתה יודע מה, לא, בעצם אני אשמור את זה לחדשה אחרת שקשורת. מה? אבל... עזוב, לא משנה, עזוב, עזוב. היה לי כבר שאלות שאני אני... אתה לא יכול לעשות... קבל ביטול, קבל ביטול. זה מתקשר לחדשה אחרת, קבל ביטול. טוב, היה לי כבר שאלות שרציתי להכין, אבל בסדר. מתן, איך עבר עליך השבוע? עבר על היום... יומיים. יומיים מתוך השבוע. האמת שלא, לא משהו מיוחד. אתמול קפצתי לראות את הפתח תקווה קון, או איך שלא קוראים לזה. זה היה נראה ממש לא רע, ואנשים שהיו בפנים סיפרו לי שהיה, שממש כאילו מגניב בפנים, כאילו יש הרצאות ממש טובות. הביאו שם חבר'ה רציניים לתת הרצאות. בחוץ הסתובבו סטרום טרופרס כאלה. היה להם נשקים, לא חרבות. אוקיי. ]Where? היה נראה טוב, תשמע, כאילו, אני, אני מבסוט על זה, זה כאילו שתי מטר מהבית שלי, עושים פה דברים מעניינים. Ấy, פתח תקווה לא כזאת... פתח תקווה על המפה, מה שאתה אומר. בוא, תגזים, לא על המפה, אני לא יודע על איזה מפה אתה מסתכל, אבל זה יפה, זה יפה שפתח תקווה עושים דברים כאלה. זהו. אוקיי, אוקיי. פחות או יותר It's about it. אגב, אנשים שאלו אותנו, האם היינו בפתח תקווה קורונה, או... כאילו היינו, מתי, זה זה, אז לא, דיברנו עם המארגנים, כאילו לפני כמה חודשים הם ביקשו מאיתנו להגיע, ובסוף בגלל, שוב, בגלל כל המעבר, אז לא היה לי זמן, לא היה לנו זמן לא להכין תוכן ולא להגיע, אז סליחה מראש, אולי שנה הבאה דניאל אמר שהוא מתחייב להכין משהו בנושא אני לפתח תקווה. דניאל לא יודע אפילו איפה זה פתח תקווה. אבל הגעתי לשם כמה פעמים. נכון, נכון, הגעת לפה כמה פעמים. <laughs> <laughs> פתח <laughs> תקווה <laughs> זה כמו, זה כמו כזה משולש <חום> ברמודה. חור שחור. <laughs> לא, אתה משולש נכנס ברמודה <laughs> זה עדין. זה עדין, אוקיי. <laughs> <שחור. laughs> <laughs> זה חור שחור. סתם <laughs> תצטיקווה <laughs> היא בסדר, כאילו, אם אתה לא מסתובב פה ברחוב ואתה רק גר פה, זה בסדר גמור. <laughs> <laughs> אז כן, זה כזה, זה, זה כזה. <laughs> <laughs> איך עבר עליי השבוע, אתם <laughs> שואלים? איך עבר עליך? השבוע? <laughs> היומיים. <laughs> המשכתי בלארוז דברים, כן. המשכתי בלזרוק דברים, מצאתי דברים שאני לא חשבתי שיש לי. אתה הפסקת לשלוח לנו תמונות של אתם רוצים, אתם רוצים, אז חשבנו שאתה במנוחה. לא, לא, פשוט הדברים האלו, זה אף אחד לא מעוניין בהם. זה כל מיני מחבטות, ווקים וכאלו, אז מגשי פיצה, אז אף אחד לא צריך את זה. מגשי פיצה? כן, האלו מעץ שמכניסים לתנור. אה, לא, מגש פיצה זה, זה הקרטון. <laughs> לא, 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 <laughs> כן, זה כן, כזה, היה... ה... כן. כן, כן, ה... <קף> הבנתי. כל מיני כאלו, כל מיני <אח> כאלו שאף אחד לא צריך, אבל כן, כן, עוד אריזורד, עוד, עוד זה. מה שכן, אני חושב שהגעתי לסוף של Tears of the kingdom. <אח> זה, אני חושב שאני במשימה האחרונה, עצרתי, כי אני רוצה לסיים לעשות... לסיים את המצרכיה. <אח> כי אני רוצה, לא, כי אני רוצה לסיים עוד כל מיני דברים מסביב. כל מיני סייד סיידקוויסטים וכאלו, אבל נראה לי שאני בסוף. נראה לי שאני בסוף כבר, אז זה טוב, זה טוב, זה טוב. ונראה לי שבזאת מתחילים החדשות. חדשות? חדשות? כל מה שחדש. עם טובי האנשים שלנו. עם טובי האורחים שלנו. ו... כמו שאתם יודעים, ליהקו את סופרמן, את קלרקנט ואת לואיס. אז כן, אז אלה מי שליהקו. מה שמות שלו? בבקשה. להגיד לי שיונית לוי היא תהיה לואיס ליין? כן, כן, כן. יונית לוי. אה, אוי, התמונה הלא נכונה. אה, רגע, הנה, הנה, הנה זאת התמונה הנכונה. מה, תסבירי את הבדיחה. פשוט התבלבלתי, כי הם נראים כל כך דומים. אה, חפה לי. בכל מקרה, אז מי הם ליהקו? אומייגאד. אני המשנה. באמת חייב להבין את הבדיחה. 아, לא משנה, אה, לא משנה. יונית לוי מאוד כן. דומה ללויס לין החדשה, שהשחקנית נכון. שלה קוראים. אה, רייצ'ל ברוסנן, כן? כן? אגב, אתה עשית את הבדיחה הזאתי. למה הזאת? הוא נראה? למה יאללה, הוא מראה, אני כאילו... עשיתי את הבדיחה לא, הזאת. לא, מתי נעשה את הבדיחה שהיא נראית כמו יונית לוי? אה, כן, זה אני התחלתי עם זה? אפילו לא זוכר את הבדיחה. למה? למה נראה כאילו שלפו אותו משנות ה-50? כאילו שלפו אותו מהפרק הראשון של וונדה ויז'ן. טוב, בואו בוא, רגע נגיד את השמות, ואז נספר בדיחות. יאללה. ודויד קורנסווייט זה סופרמן. אגב, כבר הזכרנו אותם, כי זה היה כזה די מפורסם, כאילו כל מהלך, כל פוסמבוליט ריפורטר, כל, כל. כל העניין הזה, כל ה... <תק> <תק> לפי הוליד ריפורטר, הם היו עם שלושה זוגות, <תק> <ו> <תק> שלוש. והם ציוותו אותם, <תק> שלוש זוגות, <שלוש>. בסדר, בהתחלה <תק> עשו טסטים עם, כאילו, קלארקנט כקלארקנט, כקלאר ולא אצלנט כ... כתבת בדלי פלנט, והם ציוותו ככה לזוגות. ואחרי זה, יום אחרי זה הביאו רק את אמה מקי, שכל אחד מהם היו עם חליפה. אתה צודק, זה שלושה זוגות, אתה צודק, זה טעות שלי. סתם לא נשמע טוב. לא משנה, לא משנה. הם היו עם חליפה והביאו רק את אמה מקי ליום השני, בגלל זה חשבו שהיא תהיה הפיינליסטית, בתור לייס אבל בסוף לא, בסוף הלכו עם רייצ'ל ברוסניין. שהיא הייתה בסדרה מרוולוס ומיסוס מייזל ואז אוף קארדס דויד קורנסוייט אני לא כזה מכיר אני יודע שהוא היה בפרל האמת לא צפיתי כי לא כזה אהבתי את הסרט הקודם אבל אני כן ניתן לזה הזדמנות. אותך על זה פריקו לא לא משנה. לא יודע כאילו מבחינת נראות אני חושב שכלו בול אבל ברור שכלו בול כן, אבל אני לא מכיר אותו כל כך. ואגב אני צחקתי כשהוא, כולם צריך... צוחקים על זה שהוא נראה כמו אנרי קביל... קאבל, כן. כן, האמת הוא רק בעשור קטן ממנו זה טיפה מצחיק, הוא בן 29 אנרי קאבל בן 39, אבל בסדר ברור למה היה צריך לעשות ריבוט וכאלה, מקובל, זה באמת יהיה ריבוט. הוא בן 29? מי שפה הוא בן 29? כן, אני לא יודע מתי התמונה הזאת היא צולמה. היום הוא בן 29 זאת אומרת שאת שהתנועת יכלת להיות מצויינת שהוא בן 24 הוא נראה בן 48. תשמע בוא נדבר שנייה למרות שאתה יודע יונית למי נראה משהו להיות סופרמן. אני רק אגיד שג'ף גן אישר את זה. זה ואז הוא אישר שזה... סופי. אז... מה אתם חושבים על זה? קודם כל, יונית לוי, בגלל שהיא כתבת, אמיתית, זה היה יכול להיות מצחיק שתהיה לו ליין, כתבת גם. חוץ מזה שגם עידו יכול להיות אחלה סופרמן. בוא נגיד ככה איך קוראים לו? עידו מה? אין עידו לוי? בוא נגיד ככה... עידו של יונית. הליהוק מן הסתם בנירוט זה נראה טוב, אני לא מכיר את השחקן יותר מדי, כי באמת לא ראיתי דברים שלו, אז אני לא יודע כמה הוא מתאים. אבל הליהוק הזה גרם לי להבין משהו, דניאל. זוכר שאמרתי שאני מסכים איתך שבוע שעבר, לגבי הרימוט? שמע, אתה מסכים איתי הרבה, כאילו, פעמים אחרי... אז אני לא מסכים איתך. אני לא מסכים איתך. כי אתה יודע מה הבנתי מה צריך לעשות? בבקשה. הדבר הנכון לדיסי שהם היו צריכים לעשות, זה לקחת פגרה של חמש שנים. אני לא אמרתי שלא, אני אמרתי גם מקודם. לדעתי 아, היו מרתם? צריכים לקחת שנתיים, אתה לא זוכר? שבע, שבע. אז דניאל, שנתיים אז פלוס כזה. דיסי, היו דיסי, צריכים לקחת פגרה. אם דיסי היו לוקחים פגרה של חמש שנים, אתה היית יושב פה בפודקאסט לא, ומקלל שנים, שנתיים, רק כדי... מקלל בלי הפסקה. קצת יותר, yeah. קצת יותר. רק, העניין הוא שאתה צריך לשים חוצץ. שיגיע לכולם, כי אנחנו קוראים את החדשות, אנחנו בפודקאסט, האנשים שצופים בנו, הם צופים בפודקאסט, הם, הם, הם מביני עניין, הם יודעים מה קורה. אבל כשאתה רוצה שסרט יצליח, שיגיע ל-800 מיליון, אתה מגיע לאנשים שלא חושבים על זה, אנשים שאתה אומר להם, אתה יודע, יוצא סופרמן עוד חודש. אה, ah, באמת? לא ידעתי שיש סופרמן חדש. לאנשים האלה, אני אצלי, כאילו, יש את אח שלי הגדול, אני שואל אותו דברים כאלה, אתה יודע, יוצא ספיידרמן חדש. אה, באמת? לא ידעתי. הוא הטסט שלי לדברים האלה. <laughs> ויש המון <tallia> <אמורקל>, כאלה <tallia> אותם אתה צריך להביא, וקשה להביא אותם, מאוד קשה להביא אותם, והם הכסף האמיתי. לא אנחנו שאנחנו נבוא בכל מקרה. בגלל זה אנשים לא מבינים את זה. אז אחד הדברים שאת עושה ריבוט, זה לצו, לקחת פסק זמן, כאילו... כן. עוד פעם, ליהוקים מחדש ופסק זמן זה מה שמשדרים את זה. ככה קרה עם הספיידרמנים השונים. לא היה יותר מדי פסק זמן בין אנדרו גפיד לטום הולנד, ארבע שנים, משהו כזה. המייזינג ספיידרמן 2 יצא ב-2014, סיביל וור 2016, כאילו, לא, שנתיים כזה, אבל אתה יודע, זה, זה היה קמיו כזה מורחב. אז זה היה קצר, אבל לפחות זה היה מובן, כי אתה, אתה יודע, MCU, שחקן חדש, היה ברור לכולם, גם לאלה שהם לא בקיאים, שזה משהו חדש. ופה כשממשיכים לצאת סרטי DC, למרות שזה סופרמן חדש, אולי זה לא יהיה ברור לכולם שזה חזק. זה יהיה ממש לא ברור. כי ממשיך לצאת, זה יצא ב-2015, אמור לצאת עוד... 2015? 2015. 25. אה, כן, 2015, אה? אוקיי. ואמורים לצאת עוד אקוו ובלו ביטס, זאת אומרת, כאילו, יהיה סרטים שדי קרנים לזה, זה בעיה אם אתה רוצה לעשות את זה. אתה צודק במה שאתה אומר, אני אוסיף על זה גם. אפשר להוסיף על זה? Um, אני ראיתי גם השבוע מלא ביקורות על כל העניין של הליוק של סופרמן, מאז שהחדשה יצאה, של אה, uh... אז ליהקו את הנרי כבל. אה, אבל למה לא לקחו את הנרי כבל? אה, נו, אבל הנה עושים ליוק חדש, אז למה הנרי כבל לא? Uh, כל מיני כאלו. כאילו, כל מה שראיתי השבוע באינטרנט זה על הנרי כבל, הנרי כבל, הנרי כבל. אף אחד לא דיבר אם זה ליוק טוב או לא. אבל uh, יוא, זה בדיוק העניין. הוא שחקן יחסית עכשיו... חדש. ולא הרבה אנשים רואים אותו, אז אתה יודע, הם מדברים על הנראות. אה... כן, גם הנראות, אבל גם לא נתנו לו רוחות בכלל להירגע, וכבר הם כאילו הודיעו על... קיצור, גם אם הסרט הזה יהיה טוב, יהיה לו מינוס מאוד גדול, שהוא יותר מדי קרוב לכל הדברים ש... כאילו, אתה צודק במה שאתה אומר. בגלל זה אני חושב שמה ש-DC היו צריכים לעשות זה פגרה. באמת פגרה. אה, אפילו אה, פגרה אה. קצת יותר. סוטרים לא אומר שיש שנה בגלל. וחצי. בין ה... מה זה? בלו ביטל? ואז... שנה וחצי, זה שתיים, לא משפיק. משפיק. שנה וחצי זה או שהקומיין שתיים? אני לא חושב שזה מספיק. לא, ממש לא. Okay. הם היו צריכים לעשות את זה רק בעוד שנתיים, שלוש, okay. בין שנתיים לשלוש, להתחיל עם הפרודקשן, עם כל הדברים. תשמע, גם ככה יש עכשיו שב... את כל העניין של no. המחאות וה... ואז זה, אז כאילו, באמת בשביל מה להודיע עכשיו על דברים, שאתה גם ככה לא יכול להתקדם עם שום דבר, או אפילו להתחיל עם משהו, אז כאילו, זה אולי באמת זמן נהדר לצאת לפגרה. כן, אבל הם כביכול סיימו... דאנג'ל, זה לא שובט? עם התסריט? מה זה? אתה לא שובט? דניאל שובט. מה זאת אומרת? לא שמת לב שבכמות חדשות ירדה? אה, לא, זה לא, אני תחת איגוד אחר. אה, אתה אנחנו נדבר על זה, אגב, ויש... לא משנה. איגוד ה... בכל מקרה, כן, מה רוצה להגיד? איגוד הדיקטטורים. כן. מה, מאוד, אז אין לכם עוד משהו להגיד על המשלחות? לשים בצד את כל העניין של הפגרה, הליהוק, מבחינת נראות, אני חושב שזה מעולה. הוא נראה מספיק סאחי בשביל להיות בסופרמן. אני חושב שחסר לו שני דברים. כאילו... אחד, אש גדול על החזה, <סיע> וטלטל. גם, אבל חסר לו עוד איזה 15 קילו של שרירים, 10 קילו של שרירים, אני חושב ש... מה אתה טועה? הוא יגיע לזה, יש הוא לו... הוא יגיע לזה, ולויס ליין... אני חושב יסלין. שגם עכשיו הוא, כאילו, נראה זה אוקיי, והדבר השני, לויס לא ליין, איך להגיד את זה יפה? איך אני אגיד את זה יפה? Uh, בתור uh, ילד מתבגר, שמגלה את עצמו ואת הגוף שלו. תגיד ש... כבר מה שכרה... אתה חושב על את זהו בלי כל <laughs> לא, לא <כן> ה... היא לא משחקת, לא נעים משחקים בעיניך יגאל? קומיקסים שקרה קומיקסים של סוטרנן. היא לא צריכה להיות דוגמנית. <laughs> היא לא, לא צריכה להיות דוגמנית, <laughs> אבל, לא. אבל צריך להיות לה סקס אפיל. לדעתי היא פיקס, היא לדעתי <laughs> בתור איך עיתונאית. איך קוראים לה? גייצ'ל <laughs> <laughs> בוזלן. אתה אה, בתור... לדעתי, מדהימה לא, היא, היא בסדר גמור, אבל אתה בתור האיש החזק בעולם. כל יכול. אף. ו... יש לך לייזר מהעיניים. יש לך ישבן פלדה. אתה מתאהב באישה. למה אתה, כאילו... בגלל היכולות שלה, מן הסתם, היא כאילו חכמה, נעימה והכל, כן. אבל אה, יש גם היבט... אה... אתה יודע. אחד yeah. הדברים שמעצבנים בהוליווד של השנים האחרונות זה שכולם נראים כמו שחקני uh, CW נטפליקס oh, yeah, זה oh, yeah. מוציא אותך וסוף סוף דיסי לקחו טיפה אומץ לא לעשות את הליוק הזה לא ללהק את האם המקי השכפול של מאגורובי סוף סוף מישהו שם יודע איך ללהק סוף סוף לא האמת שלאיוקים של דיסי של די טובים uh, לרוב uh, לדעתי זה לוק מצוין, דווקא בגלל מה שאתה אומר, דווקא בגלל שזה הולך, ואני חייב של... מה? מירה אחרונה לרוב, לרוב, בן אפלק... כן, בן אפלק היה מאוד. לרוב, לרוב. אהבתי מאוד את הלוק שלהם, של מירה מ-Ackerman, מאוד אהבתי את הלוק הזה. אגב, מה שאתה אומר עכשיו, זה אותו מיינדסט של ליהק את אמבר, איך שלא קוראים לה בתור מירה, שחקנית גרועה, אבל לא, היא נראית טוב, אז בואו נהיה, דווקא בגלל המיינדסט הזה. נכון, סופרים כתבו אישיות לפני הכל, אני מסכים, קודם כל אישיות לפני הכל, קודם כל שתהיה אחלה שחקנית, אחלה בן אדם, ואז... זה לא אישיות, אחלה שחקנית זה לא אישיות, זה בדיוק הפוך. אה... אנחנו אף פעם לא נדע, עד שלא נשמע עליה כתבה בחדשה. לא, איך שלויס ליין בתור... איך היא סוחבת את עצמה, איך היא מס... כאילו, איך לויס ליין בתור דמות ולא... אני צוחק מן הסתם, כן? אבל יש בזה קצת עם אמת. טוב, יש עוד דברים. יאללה. האמת, יצאה לפני יומיים כתבה של הולידורי ריפורטר, ואז כאילו, אתמול אתה... כתבה סופית, אבל בכתבה של לפני יומיים כתבו עוד כמה דברים מעניינים, הם כתבו על, אחרי שהם יסיימו ללהק את סופרמן ואת לואיס, הם יעברו ללקס. והם, הצי... והם אמרו שכרגע בשיחה של רונה ברדף דיסי, ג'יימס גן, יש שני אנשים שהם כזה העלו לשיחה של בתור לקס, אפשר לקחת את עידו. וזה, אה, תעביר לאחד סי. כן, כן. מתן. וזה האחים סקארסקארט, אוקיי? שזה טיפה אאוטר, אני לא, לא חשבתי על זה, אבל אני חייב להגיד אוקיי. אחרי המחשבה, אני אוהב את זה, אז ביל סקארסקארט לא הוא האח הצעיר יותר, הוא היה בג'ון וויקרבה לאחרונה, וכמובן אלכסנדר סקארסקארט, אל, אז כן, הוא שחקן מדהים, הוא מבוגר יותר, על הצד מבוגר יותר, אבל אני לא חושב שזה בעייתי מבחינה הזאתי. כן. הבעיה היחידה עם אלכסנדר זה שהוא שחקן מדהים, אוקיי? מה הבעיה עם זה? מה הבעיה עם זה? כשאתה מלהק את הגיבור, את הדמות הראשית, אז הנבל שלך, אתה צריך ללהק נבל. שמתאים ש... לשחקן שלך, ואלכסנדר סקרסגרד הוא בין השחקנים הכי טובים שעובדים כרגע בליווד, הוא פשוט יאכל לא אותו להיות... בלי מלח. מי... מי, מי, מי אמר שזה לא הולך מ... להיות מה? כאילו לקס לותר ולא ופחות סופרמן? למה שזה יהיה? למה לא? עושים הרבה דברים כאלה שפתאום כאילו... לא, בסרט של סופרמן לא נראה לי. לא, לא, לא. לא, לא. אתה יודע זה, מה זה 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 ייצור? ייצור? הוא, הוא מה זה ייצור? הוא, י... הוא... הוא יותר מדי בשבילו. אז, אז בדיוק באתי להגיד, שוט. זה <שוט> ייצור לא, מי לא שראה <שוט> את אנטמן קוונטומניה, זה יהיה בדיוק זה. שהיה <שוט> ש... <שוט> לך <שוט> את <שוט> פול רד וג'ונתן מייג'ורס, ופשוט ג'ונתן מייג'ורס עשה בית ספר למשחק לכל מי שהיה שם, והוא סחב את הסרט, באמת, הוא פשוט סחב את הסרט <שוט> על הכתפיים <שוט> שלו, ג'ונתן <שוט> מייג'ורס. <שוט> עוד כן, פעם, כן, אני לא ראיתי את דויד קורנסווט, לא ראיתי משחק שלו. מדברים שאני שומע, אני שומע אחלה. שומע, בסדר. Okay. שומע דברים כאלה, אני אף, אף פעם לא שמעתי, בונו, מדהים. יכול להיות שהוא מדהים, יכול להיות שהוא יהיה מדהים, אני בטוח שלא סתם ניהקו אותו. אבל אלכסנדר סקרסגרד הוא פשוט בלבל כל כך גבוה כרגע בשחקני הוליווד, שזה פשוט, לא, לא יהיה תחרות, כאילו, שזה יכול להיות בעיה. יכול להיות. Ee, בכל מקרה גם אנחנו יודעים שבסרט הזה הוא לא יהיה הנבל הראשי אנחנו יודעים שזה יהיה שילוב של כמה נבלים בגלל שזה יהיה סוג של אולסטאר uh, ואנחנו יודעים שגם האוטורטי יהיו שם ee, אז כאילו הוא לא יהיה היחיד אז אולי הוא יתחלק בזמן מסך אבל כן שני הליקויים האלו דווקא טובים אני בעד אחד מהאחים yeah. uh, סקארסגארד כן, uh, הם כתבו שניקולס אולט, תכלס יכול להיכנס לתחרות כשהוא הפסיד להיות סופרמן הם, זה לא ברור כנראה שלא אבל ועוד פעם יכול להיות שהם לא יקחו וזה יהיה מישהו אחר כאילו מוקדם להגיד אבל אני חושבת שזה היה מאוד מעניין הבחירות האלו לתחרות אה, כן שני שחקנים מצוינים ביפקרקס כמובן היה פני וייז ואיט כאילו כן, מעולה. שניהם ממש טובים. באמת ששניהם ממש טובים, אני בעד. איפה אתה בסקסשן? אני לא התקדמתי, צריך לראות אותה במהאחרונה. איפה אבל? עכשיו מתחיל... לא, עכשיו התחלתי את העונה הרביעית. לא ראיתי עדיין את זה בסוף. אז סיימתי את אז כאילו ראית אותה כבר. סיימתי את השלישית, כן. אני רק סיימתי את הראשונה. אני חושב שאחד הסיבות שהם חשבו עליו... זה בגלל הדמות שלו בסוקסיישן, כי שם, בלי ספוילרים בלי שום דבר, הוא בעל חברה שוודית שהיא סטיילר, איך קוראים להם, ברייסר גרופ, יעני חברת הייטק כזה, סוג של עסקים. כן, כן, אני חושב שפה כזה אמרו, יכול להיות, למרות ששם הוא כזה, הוא מאוד אקסנטרי, הוא לא רמה של ג'ייסי אייזנברג במוזרות, אבל הוא די פרי ספיריט, בוא נגיד ככה. כן. אז... לא בדיוק ככה הוא צריך להיות, טיפה יותר כזה... למרות או... שכן, הייתי שמח לראות איטרציה yeah. של לקס לוטור, שהיא קצת יותר לקס לוטורית מהקומיקס. Yeah. הבן אדם המצ'ואיסט, הרגוע, שמדבר, מחשב כל דבר שהוא עושה, וכן, yeah. הייתי רוצה לראות גרסה כזאת יותר. Yeah. אבל... Yeah. אגב, אלכסנדר, לקס. אה, יפה. Yeah. יפה. אבל בכל מקרה אני מדמיין את אחד מהם עם השחקן החדש שאנחנו יודעים של סופרמן. לא יודע, כל איתרציה, אני כאילו מדמיין עכשיו את לקס לותר עם הסופרמן החדש, ולא יודע. אני כנראה, קשה לי לדמיין אותו עם עוד 80 קילו שריר, אבל אני צריך לחכות ולראות, כי כרגע כשאני חושב על הדינמיקה בין שניהם, לא, משהו לא יושב לי 100%. משהו לא יושב לי 100%. לפני שנעבור, נראה לי רצית לעבור עכשיו אני טועה כן אז לפני רק מזכיר שהם גם מלהקים את החלק מהאוטוריטי לסרט וכתבו משהו מעניין שבעולם הזה יש כבר גיבורים שזה כאילו מנסה עם אוטוריטי שזה בחירה מעניינת כאילו לא שזה לא יהיה כמו באמצעות אתה יודע מתחילים עם איירון מן ואז כזה למרות שאתה יודע הם הכניסו ברדקוון שהיו עוד קפטן לא הייתי קוראה לאוטוריטי גיבורים. אני חושב שאוטוריטי הם... גיבורים הם... בתחת ה... כן. החשש היחידי של מיאטוריטי זה ש... ג'יימס גן התפתה לעשות עוד פעם דיסוסי קווד סלאש שומרי גלקסיה איתם. זה טיפה חשש שיש לי. סומך עליו מספיק כדי שהוא לא יעשה את זה, שבאמת ינסה לגוון. זה עדיין חשש שקיים. ומצד שני, יהיה קשה להתחרות עם דה בויס, אני חושב. אוח, אני חושב שהם מקווים לשם אפילו. כן, אבל זה כזה... אני לא חושב שזה יהיה אותו טון, כאילו, כי זה הוא מאוד רציני וזה, וג'יימס גן הוא יותר בקומדי כאילו גם אם זה יהיה ברוטלי זה יהיה יותר קומדי. לא, אבל מבחינת הסיפור הם כזה סוג של כזה... כן, גם סוייסייד סקוט, די סוייסייד סקוט שמאוד אהבתי, אז זה גם כאילו באותו... הם משחקים מאוד מסוכן הם כאילו yeah. כל הז'אנרים שלהם הם מאוד מאוד דומים יותר אולי אפילו דומים יותר מדי. Yeah, אז... נחכה נחכה אני, אני, אני לא יודע מה אני חושב על, הזה, על, על זה. אני לא יודע אבל נקווה uh, לטוב. נקווה לטוב. טוב חדשה חבאה. כן yeah, אז חדשה הבאה יצא פרק 2 של סיקרט אינוויישן. אז ניתן ביקורת קצרה ספיילרים לא ספיילרים נראה לי שאפשר ספוילרים, אני חייב לדבר איך עם אפשר, ספוילרים. אפשר, זה יצא היום. אתה לא לא יכול לעשות ספוילרים, בטח אוקיי, לא okay. לעשות... טוב, בלי ספוילרים, הנה כותבים לנו גם בצ'אט, בלי ספוילרים, בסדר. אבל יש משפט אחד שאני חייב להגיד שהיה בסרט, ב... בפרק, ספוילר? הוא לא באמת ספוילר, אבל דמות אחת אומרת אה, את המשפט, שואלים למה נשיא ארצות הברית לא יכול להגיע לאנשהו, והדמות אומרת, כי הוא עסוק... ולנהל את המדינה עם הצבא הכי חזק בעולם, ואין לו זמן למדינות חלשות יותר. ואני, ברגע ששמעתי את זה, היה לי, היה לי רפלקס של עצרתי, באותו רגע עצרתי את הפרק ואמרתי, אני ממשיך את הסדרה הזאת, או שאני לא ממשיך, אני עוצר את זה פה, <אח> או שאני, זהו, פה זה נגמר. דווקא במשפט הזה, אני מסכים לך שזה <אח> טיפה... קומדי כזה, טיפה קרינג'י, אבל היה את המשפט של ה... שהיה גם בטרלר, אבל זה לא ספוילר, של... גם כשאני בחוץ, אני אני בפנים. בפנים. <laughs> מי שכתב, <laughs> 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 אני אומר לך, מי שכתב את הפרק <laughs> הזה, יש לו תחתונים של דגל ארצות הברית, הוא מעריץ של מייקל ביי ושל uh, מת לחיות. מה זה היה? <laughs> מה, <laughs> מה זה היה <laughs> הדבר הזה? <מעריץ של laughs> <מת לחיות? laughs> מה זה? מה רב להיות מעריץ של מת לחיות? לא, כלום, זה פשוט הפטריוט האמריקאי הממוצע, זה הכל. אני לא יודע, אני באמת מנסה להביא לסדרה הזאת צ'אנס. אני באמת מנסה, אני לא מצליח... שמישהו יעזור לי, תביאו לי קונטרה. רגע, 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 אני חייב לעצור אתכם. כמה נתת פעם שעברה לפרק הראשון, שאני אמרתי שהוא ממש גרוע? שלוש. אז למה שלוש? למה אתה שם אותו ב... זה לא רטרואקטיבי, אבל לא הבנתי. שלוש זה אמצע. גם אם פרק שתיים היה ממש גרוע, זה לא פתאום משנה את פרק אחד. כאילו, לא... לא, אבל כאילו היה לך כזה, לא, כנראה טוב. לאט לאט. שלוש זה אמצע. זה לא היה טוב, אבל... תנו לי קונטרה, תנו לי קונטרה. דני, תן לי קונטרה. איזה קונטרה? מה פתאום קונטרה? אני אתן, אני אתן. בבקשה. יאללה. אם מרשים לי פה, אני לא יודע. מרשים. בכל מקרה... Uh, אני מסכים איתך על השני קטעים האלה, אבל חוץ מזה אני חושבתי שאני מאוד אהבתי את הדיאלוגים, חוץ מזה. אני מאוד uh... אהבתי את uh, אוליביה קולמן, אני חשבתי שהייתה okay, תגובה. אוקיי, okay. אוקיי. אהבתי את השיחה עם רודי וכאילו זה. <וילר> או אל פעם, היה בטריילרי, היה... פרסמו ah, תמונות. Okay, זה היה בטריילרי, נכון. חלאס, חלאס. Um, אני uh... מאוד לא אהבתי את השיחה שהייתה בין זה. איזה... היה טיפה יותר מדי. כי אין לנו כבר את פנקון ואונטר סולג'ר. כן, אבל עדיין, חשבתי שזה היה מעניין. אבל... ו... אני רק אגיד שאני מאוד אוהב את ניק פיורי פה, את סמול צ'קסון בתוך ניק פיורי. אני חושב שזה מעניין מה שעושים איתו, אני אוהב את זה. אל תסכימו, זה לא... אני לא יודע, אני רוצה להסכים איתך, אני רוצה להסכים. אני רוצה... מתן אין לי בעיה להיות לבד בעולם. אין לי בעיה. מתן, מה אתה, אתה חושב? חושב <חשוב> <אחרת> אני חושב שזה הרבה יותר גרוע ממה שחשבתי, קיוויתי ורציתי שזה יהיה. זה פשוט היה משעמם. הם כאילו לקחו סדרת מרגלים, והורידו את כל הקטעים המעניינים של ריגול. מה, רצית פאו? רצית קפאו? כן, רצית משהו פיוק. קצת יותר ריגולי, קצת יותר מעניין, קצת יותר... הם הורידו את כל העניין של הריגול, השאירו את המרגלים, אבל הורידו את הריגול. וכאילו... אתה צופה רק בסוג אחד של סרטי מרגלים, זה... לא, זה לא, ב... זה, זה לא, אתה צפית בזה של, איך קוראים לו? אל, נו. אל, אל תדפוס, אה, אל תתפוס אותי עכשיו עם שמות, זאת השנה לא טוב בשמות. לא, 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 רגע. אבל זה היה... לא משנה, אני... זה היה ברמה מאוד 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 נמוכה, אפילו לעומת דברים אחרים שהם מוציאים. אני לא, לא הבנתי, כאילו, אתה לוקח את ניוק פיורי, באמת, וזו דמות אגדית, אני, אני חולה עליו, וכל כך רציתי לאהוב את זה, ואני פשוט לא מצליח, זה, זה משעמם אותי. אוקיי, okay, ספוילרים, אנחנו כן ניכנס לספוילרים, לא, בעוד. לא, שלוש לא. שתיים, ספוילרים לא. על פרק שתיים. שלוש, שתיים, אחת, ספוילרים. Uh, מי שבצ'אט כרגע שלא רוצה לשמוע ספוילרים, שימו דפת, אנחנו נכתוב מתי אנחנו יום יום מורידים מספוילרים. אני חייב לדבר על הספוילרים שנייה. כי על הדף, אם אני מתאר לכם את הפרק, הוא היה טוב. אני כאילו, אני בין מתן לדניאל. אני איפשהו בין לבין. כי על הדף, הרעיון שפתאום הוא מגלה שמיליוני סקרולס... הם מגיעים לזה מגניב, על הדף מגניב, הסצנה עצ... עצמה הייתה לא זה טובה. זה כל כך משמע... אז, אז זה בדיוק מה שאני אומר, הרעיון מגניב, הסצנה עצמה לא הייתה טובה. זה שהם, שרודי פה מגיע ומנסה לחפות על ניק פיורו ויש את האינטראקציה ביניהם, מגניב, הסצנה הייתה בסדר מינוס. זה שתופסים סקול ומענים אותו בשביל לספר, אה, זה... סליחה, לפני זה. זה שכל שתו... האנשים הכי גדולים של העולם הם סקולס, ויש להם אספה, מועצה סודית. מגניב. הם... רעיון מגניב כן. ממש, אבל זה נעשה לא טוב. אז אני כאילו קרוע בין... זה לא נעשה לא טוב, זה נעשה רע. אז אני כאילו ממש קרוע בין הרעיון מגניב, זה בדיוק גם מה שאמרתי על הפרק קודם. הרעיון מגניב... אבל הביצוע כזה הוא לא, הוא לא לגמרי שם. כאילו, גם, גם הסצנה שאומרים לאימא של אה, אה, מריה היל, שהאינטראקציה שלהם, ניק פיורי, מגניב! והוא אומר לה את האמת. זה מגניב, אבל הס... משהו היא לא עבד שם, לא מהצד של ניק פיורי, אלא מהצד של... לא יודע. כאילו, כל הפרק היה ככה. זה עבד כך... לי, אני אהבתי את זה. כל הפרק הוא okay. באותו טון. כל הפרק הוא באותו טון. הוא... הוא שקט מדי, הוא כאילו, הוא כמו, כמו בסרט ספיידרמן לפני שיצא התיקון. הכל נמוך, הכל מושתק, הכל מוחרש. לא, כאילו, עושים את זה כשיש אקשנים מאוד מאוד גדולים, אז לפני האקשן יש איזשהו שקט כזה, ואז מגיע בום. עכשיו, כמה עוד פרקים אתם צריכים בשביל להגיע לאקשן? ברור לנו שיהיה איזה אקשן גדול, אבל כמה זמן... אני, אני בחלק הזה לא מסכים איתך. אני, אני אוהב ש... אגב, מה שרציתי להגיד, כן, כן. נראה לי הם כאילו מנסים לעשות טינקר טיילור סולג'ר ספיי הסרט של גרי אולדמן. כן, אני מאוד אהבתי את הסרט, אגב. שהוא מרגלים פוליטי. אני מאוד אוהב את זה, אבל פה לא... אבל הוא מותחן, אבל הוא מותחן, ופה אין שום, אין מתח, הם לא בונים שום מתח, בינתיים לא נבנה שום מתח. זה משהו אחר. אתה במתח? רגע, יש לנו עוד ספוילרים לדבר עליהם, או שאנחנו יורדים מספוילרים? אהה... מה רציתי להגיד? לא, לא משנה. דניאל, יש לך משהו להגיד. לא, לא, לא. יאללה, ציונים. בלי ספוילרים. ציונים. דניאל. דניאל נותן איזה ארבע. שלוש וחצי, ארבע, שלוש שבעים וחמש. שלוש. שלוש? שלוש. אז מה? בטח, לא אתה, אבל כאילו... אני מרסה... גם אביא לזה שלוש. כי מתוך חמישה יגלים אני מביא לזה גם שלוש. כי זה לא היה רע, זה פשוט לא היה טוב. כאילו, מה זה לא היה טוב? היה חלקים, נגנבתי לראות דמויות מסוימות. אני אהבתי את הרעיון של הפרק, אבל זה כאילו נגמר שמה. אז שלוש, גם שלוש. לפני שאנחנו עוברים, אבל... רגע, מתן לא הביא ציון. אה, כן. אני נשאר עם אחד, כי לא ראיתי פה איזשהו שיפור. אני עדיין חושב שאחד זה נמוך מדי בשביל זה. אני מבין, אני מבין, אבל אני... כשאני לא אוהב משהו, אני לא רוצה לתת לו באמצע. לא מגיע לסדרה הזאת באמצע. לקחתם שחקנים טובים, תראה, אם היית מביא לי איזה סדרה משום מקום, שחקנים שאני לא מכיר, סיפור שאני לא מכיר, וכאילו, זה היה נראה כזה טוב בערך, אז איפשהו אולי הייתי שם את זה באיזשהו, באיזשהו מדרג, אבל כאילו, עושה לי טובה, היא נכנסה בדלת של המסעדה והוא אומר, אבל הדלת הייתה נוראה, זה נראה לנו כבר בלי ספוילרים. לא, זה לא ספוילרים. תשמע, זה לא טוב בהרבה ממיס מרוול ושיאלק. כן. זה יותר טוב. אתה יודע מה? לא, לא, אני, אני לא מסכים איתך. לא, שיאלק, מתן, לא, שיאלק? לא, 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 לא. רגע, לא, רגע, לא. רגע, שיאלק, שיאלק היה מקבל ממני שתיים לעומת זה שהם קיבלו. <קרק> <קרק> לא, לא, מתן, לא, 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 עכשיו אתה מגזים, עכשיו לזה. אתה מגזים. לא, לא, עכשיו אתה מגזים. שיאלק זה, היה... הסדרה לא, לא כזאת גרועה. שיאלק... היא יותר טוב משיאלק ומסמארוול בהרבה, אני חושב. <קרק> וואי, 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 <קרק> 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 חדשה <קרק> הבאה, חדשה הבאה. אם כבר הזכרת, לא, נשארים רגע. אם כבר הזכרת את מיסמארוול, אז דווח על ידי סמבה שהם כזה מודדים ומנטרים רייטינג כזה. אמרתי שאמרת לך סמבה. לא, סמבה, חסמבה, חסמבה. מנטרים, סמבה. מנטרים את הרייטינג של סדרות סטרימינג למיניהם. והם אמרו שבחמישה ימים הראשונים, ה-Secret Invision צפו כאילו 994, אלף? אוקיי, 994 אלף, אוקיי, גם בפרק השני. לא, לא יודע, הם לא אמרו בפרק השני. אבל... זה מעניין כמה נתשו. שזה ממקם לפני האחרון, ואחרון זה מיס מרוויל עם 795. זאת אומרת, מבחינת רייטינג זה כמעט הכי נמוך, בסדרות של ה-MCU בדיסני פלוס, אז אנשים לא ניסו יותר מדי את הסדרה. זה כן, אבל נ, נראה שהסדרה די זולה, אני חושב. טוב. טוב. בסדר. טוב. בוא נראה, בוא נראה מה יהיה. רציתי לדבר על סופר סופרסקולט, לא משנה. מה? לא, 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 נדלג. למה נדלג? נדלג, נדלג, נדלג. כי עכשיו, לא, לא, לא משנה, עזור, עזור. לא, כן, עזוב, לא משנה. כן, אוקיי, סבבה. דלג, דלג, דלג. אני יודע מה רצית לדבר בספוילרים. דלג, לא משנה. על הרעיון של, אוקיי, הבנתי. לא משנה. יאללה, משהו גרוע אחד. דלג, דלג, דלג. הסדרה לשם, כן. אם כבר מדברים על לשעה הבאה. כן, ככה. חדשה הבאה היא לא... שמועה כזאת, סוג של. אבל ראיתי כמה שמועות כאלה שהקשורות לפלאש. אז נראה שהפלאש יגיע לדיגיטל מהר מהצפוי. מהר. ראיתי דיווח כזה, שמועה כזה, 18 ליולי. אני מזכיר שהסרט יצא ב-16 ליוני. זאת אומרת, חודש ויומיים. עוד פעם, זה לא רשמי, אז יכול להיות שזה לא נכון. וראיתי גם שהאתר של בלו-ריי דיווח שזה יגיע בחמישי לספטמבר. אז אני רק מזכיר, מסלול חיים של סרט... תיאטרלי, זה יוצא בקולנוע, אחרי זה היא מגיעה להשכרה דיגיטלית, אייטונס, אמזון וכאלה, אחרי זה מגיע לסטרימינג, נטפליקס, מקס, דיסני פלוס, ואחרי זה מגיע לבלו 4K, כאילו זה במיוחד זמני. זה כאלו, כן. אז זאת אם זה בחמישי לספטמבר, הבלו ריי, אז כאילו, אז כנראה רגע. ההשכרה הדיגיטלית. לפ... לפ... לא לפתוח דיאל. סוגריים על מה שאתה שם. אמרת. Um... האורך חיים הזה, יש לו גם זמן כאילו מוגדר לכל שלב, בשביל שאנשים כזה, אה, לא ראיתי, לא הגעתי, לא עשיתי, אז יהיה לי הזדמנות, בשביל להביא לאנשים yeah. את ההזדמנות של לראות או לקנות או וואטאבר, וכשמקצרים את התהליכי זמנים, זה אומר שהחברה, כאילו, מי שהפיק את הסרט, יש לו... אה, ציפיות, תצפיות יותר נכון, של כמה בכל חלק הוא ירוויח וכמה יותר משתלם להשאיר בכל uh, זה. כן. ומפה <תמשיך>, תמשיך. למרות שמאז הקורונה, הוליווד uh, נכנסו למצב של uh, להיות יותר ניסיוניים, כל סטודיו יש להם את ה... הם, נגיד יוניברסל מוצאים לדיגיטל די מהר, והולך להם טוב, גם סרטים מצליחים, גם מריו. וחתול במגפיים שהצליח להם מאוד בקולנוע, הם הוציאו בדיגיטל די מוקדם, וקרה תופעה די מעניינת, אנשים המשיכו להגיע לקולנוע, למרות שזה היה בהשכרה דיגיטלית. וזה גם מצליח בהשכרה דיגיטלית וגם בקולנוע, ככה שזה כאילו סיפק את השני סוגי צופים, אלה שרוצים עדיין לעוד בקולנוע הלכו לקולנוע, אולי צפו עוד פעם, אולי צפו מאוחר כי ירצו לתת לצעות עם פחות אנשים, ואלה שרוצים לחכות לצעות בבית, אז צפו בבית, וזה כאילו הם נהנו משני העולמות, זה היה די מעניין. כן, ג... ג... אבל ג... מריו זה... כן, קרה להם פעמיים מופן. אבל, כן, אבל קרה להם גם עם חתול בגפיים, כאילו, שבועיים. כמה שבועות אחרי שיצא לדיגיטל אנשים עדיין הלכו לקולנוע וזה היה בטופ 10 אבל קרה להם משהו פחות טוב עם מהר ועצבני 10 אני בדקתי את התאריכים הוא יצא ב-18 למאי והם הוציאו אותו מהר לדיגיטל הם זירזו אותו ב-9 ליוני כי הוא הרוויח הרבה כסף אבל בגלל שהתקציב כל כך גבוה הוא מפסיד להם המון כסף אז הם זירזו אותו לדיגיטל, בטח אבינדיזל לא אהב את זה, אבל מה לעשות, הסרט לא היה רווחי מספיק בשל המשכורות העצומות שלהם. אז קיצר, אז אני חושב שזה מה שדיסי כנראה ירצו לעשות, וונר ברזוס ינסו לחתוך הפסדים, כי הם רואים שזה נכשל טוטאלית בקולנוע, אז כנראה הם ירצו לזרז אותו להשכרה דיגיטלית, לנסות אולי פוליגרוף כסף, ואחרי זה יגיע כנראה למקס וכל זה. אגב, שזאם 2 גם... היה לו תהליך די מזורז כי הוא גם נכשל טוטאלית. אז כן, אז אם תרצו לצפות בזה לא בקולנוע, לא תצטרכו לחכות יותר מדי. אני עדיין מחכה, מחכה לדיסק של מתן. לדיסק? לדיסק, כן. לדיסק. אתה יודע, הכריזו על 4K של ה-DCEU, כולל ה לא יודע מתי הוא יצא. אתה רוצה את זה? קולקשן? אני לא חושב, אני... אני אראה בדרך שלי, אני אראה בדרך שלי. עזרא, אני לא... עזרא מילר לא אראה שקל ממני. גם לא קרונה וגם לא יורו. יגאל מחכה שמישהו מהשכנים שלו יראה את זה, מחכה עם טלסקופ. יש אנשים... זה השבוע, אגב, אתה יודע? אתה יודע איך עושים את זה? אוקיי. בטיסה. בדיוק, זה מה שאתה אתה, אה, זה עוד שקט. שהם כן. כאילו שמים כתוביות, ואז אנשים שאתה יודע, יושבים מאחוריהם, כזה, אה, תודה לכתוביות, אתה ראית את הזאת ש... עם מוצמה? המקרן? לא, מקרן? Okay, אוקיי, לא אז היטב. השבוע. Okay. אה, אוקיי. אז זה מה שאתה חושב שאתה מדבר עליו, השבוע, אה, איזה... איזה פסנג'ר, איך אומרים בביבית פסנג'ר? נוסע. אה, נוסע. נוסע. נוסע, אחד הנוסעים בטיסאה שלא מציעה מסכים. אתה מבין, נהיה צ'כי, אתה מבין? כן, סליחה. באחד הטיסות שלא מציעים, טלוויזיה ומסכים על המושבים וכל זה, טיסה של איזה שמונה שעות, הביא איתו מקרן, והקרין על התא של המזוודות, וכל המטוס, מישהו צילם את זה בטלפון, כל המטוס, כאילו הוא צופה איתו ביחד, הוא שם כתוביות במיוחד, הוא היה עם אוזניות, הוא שם כתוביות במיוחד כדי שאנשים יוכלו לצפות איתו ביחד, אז כן. אנשים נכבדים יש בעולם. כן. במקרה זו הייתה טיסה לצ'ר... סתם לא. טוב, אז עזרא... עזרא איכשהו היה מהיר בחיי קולנוע שלו, הוא גם יהיה מהיר בחיי... באמת ה... אתה יודע מה מצחיק? עוד משהו, עוד משהו קטן. ראיתי השבוע כתב חדשות, זה היה ממזמן כבר, אבל שמדווח על... Uh, מישהו בן 56 שנסע בארצות הברית 200 מיילס פר אאואר. נסע בכביש, השוטרים עצרו אותו. כמה זה וקמ"ש? וקמ"ש. 100, 100 זה 160, אז כאילו תכפיל 162, 300. הוא ו... נסע במהירות מוגזמת ממש, זה... הוא סירב לשלם את הקנס, והביאו אותו, ל... אותו לבית משפט, והוא אמר בבית משפט, אני לא צוחק, זה כאילו חדשה אמיתית, זה אמיתי. הוא אמר בבית משפט, אני עושה הכל מהר, אני מצחצח שיניים מהר, אני קם בבוקר מהר, אני עושה אימון מהר, אני ישן מהר, אני הולך מהר, אני נוסע מהר. השופט אמר לו, בוא נראה כמה מהר תעשה חצי שנה בכלא. <laughs> אז איתה, עזר, זה, אני אעשה ריבוט ל... זה מהשופטים לה... האלה, כמו השופטת yeah. הזו ב... בטלוויזיה, יש גם את השופט הזה שמופיע בטלוויזיה? ג'ודי, איך קוראים להם? כל כל מגיד, כן, שוב... כן, ג'ודי, בדיוק. אז יש גם עוד אחד עכשיו, אחד כזה yeah. שעושה... בסדר, נו, אוקיי. קיצר, כמו שעזר מילר הכה כמה אנשים בכמה יבשות בצורה סופר מהירה, yeah. ככה הונר yeah. בדלס מקים עם הפלאש בכמה אפיקים. בכמה אפיקים. בצורה כן. הכי מהירה שיש, מרים, נעבור, uh, בראש, לחדש... בראש. כן. נעבור לחדשה הבאה. ואם כבר ב-DC עסקינן, אז okay. יצאה חדשה די מעניינת, אז okay. הסטודיו אנימה וויט, שאני ממש אוהב, נראה לי גם אתה, הם הכריזו על שת"פ עם וונר ברודרס, והם אמרו שזה יהיה איסיקאי. למי שלא יודע, איסיקאי זה סוג של ז'אנר כזה, של אנימה, מנגה, לייט נובל, בדרך כלל לייט נובל. שמישהו משת... מת, ואז הוא כזה חוזר לחיים במקום פנטזיה, וזה כזה פאוור פנטזי כזה. בדרך כלל, רובם הם זבל גמור, אבל בכל מקרה הם הכריזו על איסיקאי עם וונדר בראדרס, ואמרו שיהיו פנים שתכירו. אחרי זה, בראשון ליולי עד השלישי ליולי, יש אנימה אקספו, שהם הכריזו כאילו על מה זה יהיה, אבל יש איזה סקופר, שאמר שזה כנראה יהיה של דיסי. דמו של דיסי באנימה הזאתי, באיסקאי, וזה מעניין, זה נראה לי מעניין. אגב, האיסקאי, כאילו, נהיה כל כך ביזארי, שיש כל כך הרבה דברים מוזרים, שזה באמת לא יהיה מוזר אם זה יקרה, אני רק רוצה לתת דוגמה. רגע, הם אמרו, שנייה, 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 הם אמרו עם איזה דמויות יש להם, כאילו, לא, נכון? לא אמרו כלום, יודעים עוד מעט. רק okay, הסקופר okay. אמר okay. שזה יהיה DC. זה מה שהוא אמר. קיצר, אז בנוגע לאיסיקאי, אני אמרתי שאני עברתי על האנימי שיצאו בעונה הקרבה בסתיו, בימים הקרובים שהיא מתחילה, אז ראיתי איסיקאי שלדעתי... רק מראה כאילו לאיזה מחוזות ביזאריים כי יוצאים כל כך הרבה לייט נובלים וכולם מנסים אה, להתעלות אחד על השני ומגיעים למה, באמת לרעיונות שפשוט אה, ביזאריים ופה נגיד זה אה, עכשיו יצא בקרוב אנימה על מישהי שמתה ומתעוררת אה, מחדש בעולם פרטזיה כמכונת משקאות. בבקשה. זה האנימה, זה הפוסטר של האנימה. אה... מה? זה, כאילו, אני לא רואה משין. פה. <laughs> ונטינג משין זה כאילו... מה אתה זה... לא מבין? זה ונטינג משין, כאילו מכונת משקות. זה... Okay. לא, ונטינג okay. משין זה לא רק משקות, זה הכל, אבל... ביפן זה, זה הכל, יש כל לא כך הרבה פעמים יש יותר ונטינג משין מאשר בני אדם. סופר ישלומים. כן, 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 כן. לא, שם לא, זה נכון, סופר... לא נכון, לא נכון. ממש. אה, לא, אבל סטטיסטיקה, אם אני לא טועה, זה יש ונטינג משין לכל עשרה. שלושה אנשים כן, ביפן, אם אני את זה. נתן. <laughs> אוקיי, מעניין, זה רעיון מאוד מעניין. בלחשב בזה שראינו לא מזמן סרט שבו הדמות הראשית הופכת לכיסא. אז אולי ונדינג משהיר זה לא כזה נורא. שאלה מתי הציור זה סימולטור. אבל היא יכולה רק להגיד... מה זה? שיהיה כמו גוט סימולטור. אתה יודע איזה ונדינג גם כזה, בטח. אתה יודע איזה ונדינג משין? כמו המשחק הזה של הטבחים, איך זה נקרא? קוקס? קוקר? קוק משהו. מה? איך קוראים לו משחק כזה שכל אחד שחק טבח שאתה צריך כאילו להשאיר לזה? אההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההה אנחנו נדע בקרוב אבל אני חושב שזה מעניין. אז אני אחכה לראות על מי מדברים וכאילו על איזה IP בדיוק. כן, אני רק מזכיר וויט הם עשו הרבה דברים טובים הם עשו טייקו טייטן עונות עונה אחת שלוש עשו רנקינג רופקים זה עשו את וילן צג העונה הראשונה. הם טובים בלהתחיל דברים כאילו כשמדובר בפיילוטים הם החברה. הם עושים גם את ספיי פמילי ביחד עם קלובר וורקס. Okay. זה כזה ביחד, בקיצור אני ממש אוהב אותם, אז זה יכול להיות מאוד מעניין. הם עד עכשיו לא שידוע לי, הם לא עשו איסקה, זה יהיה מעניין. זה מעניין. אני, אני חושב שזה יהיה משהו טוב ולא גרוע, מקווה לפחות. <laughs> <laughs> אם כבר מדברים על ונדינג משין משהו yeah. שאני חייב להגיד, זה מידע שיש לי בראש, שאני חייב להוציא אותו. אתה יודע מה, ונדינג משין הכי פופולר, כל שנה ביפן אומרים מה סוגי ונדינג משין הכי פופולריים okay. שהיו השנה. אתם יודעים מה הוונדינג משין הכי פופולרי לשנת 2022? ה-2023 לא יצא עדיין. רמן? לא. ב-2022, תודה רבה לך, סופרים. אוי, זה אבל כמעט כל שנה תחתונים. תחתונים, לפלאפון, לפלאפון. תחתונים וחזייה לפלאפון. זה הוונדינג משין הכי פופולרי ל-2022. פעם תנסו, פעם תנסו. תקשיב, פעם תנסה יש. אם מישהו יש לך תמונה בבקשה? של תחתונים אה, לפלאפון? אני לא הולך לחתום. אני, אה, לפ... אני חושש, אה, לחפש. חושש, מישהו רוצה להקריב לא את עצמו? לא, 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 זה מוגזם, אבל אה, אני, אני אבדוק, אבל זה... אז תקשיב, יש ערוץ יוטיוב, רגע, יש ערוץ יוטיוב שקוראים לו uh, Dancing Bacon, והם uh, עושים כזה, הולכים, לק... הם, הם שותקים, הם לא מדברים שום דבר בסרטונים, אבל הם הולכים למלא מסעדות כאלה של uh, ראמן וכל מיני מסעדות אחרות, גם ב... Uh, כאילו בכלל באסיה, אבל הם נמצאים הרבה ביפן, והם עושים גם כאילו יום שלם, כאילו סרטון שלם רק על כל הוונטינג משין, הם מוציאים כאילו את כל מה שיש באיזושהי וונטינג משין. יש הרבה כאלה, גם מייק צ'ן. נכון, כן, נכון, אבל כאן. הם עושים את זה. הרבה 7-11, כן, כאלה כן, כאלה כן, או... בדיוק, בדיוק. כן. הנה, רגע, זה סתם? לא, זה סתם פנטיז. דברים שקפצו לי בגוגל. טוב, בינתיים, בואו, חדשה. פנטיז, כאילו, הבא. Kilim ]illah. אל תגיד את זה, אל, אל, אל. מה, למה? חדשה הבאה. אתה כבר שמת את זה. חדשה מעניינת. רגע, לא העברתי. רגע, הנה, אני מעביר. תעביר, תעביר. תוך כדי. עושים סדרת אנימציה על המון גס. יגע, אמרנו שלא מדברים על זה, למה אנחנו... אני... אתם לא אמרתם לי שום דבר על מה כן, על מה לא. אתה לא היית פה כשדיברנו על זה. ולמה שלא מדבר על זה? כי פריים, פריים עשה לזה... עוד מקרה, קידום מכירות. כן, אז היוצר אורן דניס, הוא כאילו היוצר של הסטרא, הוא עושה אינפיניטי טרן, לא יודע מה זה, אבל הסטודיו שעושה את זה זה טיטמאוס, הם עשו את ביג מאוף ו... מה קרה? הופה. כן, אז המונגס. כן, אז המונגס. קיצר, אז הסטודיו, הם זה שעשו את ביג מאוף וטארטריק לואורדקס. הם יעשו כן, את הסדרה, כן, זה יהיה כן. ב-CBS. לא יודע, לא, אני, אני חשבתי ש... אה, אולי זה טוב, אני, אני כנראה לא אצפה בזה. אם זה, לא זה יהיה מניארקי. בסגנון happy tree friends, אז אני אצפה בזה. אין לי מושג מה זה. די, אתה לא מכיר הפי טריפרנס? לא. לא? אז זה שהם ארנבים וזה, והם הורגים אחד את השני בצורה סדיסטית, וכל זה? לא, לא שמעת, אתה... מתן אתה בטוח מכיר. מה, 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 לא, לא... די, <riff 26> מה, אני היחיד שמכיר את זה? Happy Tree Friends. אה, Happy Tree Friends ברור. נו, כן. הנה, אתה יודע, ספיידר גם מכיר. אבל... לא שמעתי אותך לרגע. סדרת אמונגס שהם באמת מתעללים אחד בשני, זה מה שאני רוצה לראות. אם זה לא, יהיה זה... אני רוצה לראות אמונגס כאימה. שזה יהיה כאילו סרט <תראות> אימה, סרט אימה, סרט אימה, סרט כאילו... כן, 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 זה יכול להיות, <תראות> אני גם חושב שזה יכול להיות ממש טוב, שכאילו הם תחויים באיזה חללית והם צריכים לעשות כאילו משימות כן. בשביל לצאת, וזה יהיה אימה. כאילו, <תראות> וואו, זה יכול להיות כזה, <תראות> הנושא השמיני, הנושא השמיני סטייל, יכול להיות מעולה, מעולה. כן, אבל זה ממש מוזר, זה ממש מוזר שהם כזה, זה. אתה בטוח שמעת את הזה, בטוח שמעת את הפתיח. לא, לא, לא מכיר. איך אתה לא מכיר? זה היה כאילו ביג איט בזה אפיטריפרנס. לא יודע, לא. שנופל עליו גזעץ והוא חופר עם כפית ברגל. אבל המונגס, סדרה. בסדר, מגניב. יש לך עוד משהו להגיד על זה, דניאל? לא. אין לך? אין לך בכלל להגיד על זה? הכנסת את החדשה ואין לך מה להגיד על זה? לא, אמרתי, זה יכול להיות טוב, אולי היה עדיף לעשות לוויקשן. מאוד מאוד סאס, דניאל. מאוד סאס. חדשה הבאה. אז אם כבר מדברים על לוויקשן אימה, זה יצא עוד טריילר לסער של Five Nights at Freddy's. עוד פעם, אני לא שיחקתי במשחק. הטריילר היה נראה טוב עד נקודה מסוימת, עד שנראה שהם אמרו לי יותר מדי. לפחות ככה נראה לי. אני לא מאמין שהם סיפרו, אני יכול לספיילר כי הם אמרו את זה בטרלר. אם זה היה בטרלר זה ספוילר. הם אמרו מה עומד מאחורי זה, נכון? כן. אז יפה, אני עוד פעם לא שיחקתי במשחק והרגיש לי כאילו זה ספוילר שלא היה צריך להגיד לי את זה. כן, זה ספוילר מאוד חשוב. זה כאילו מגלים את זה בסוף המשחק הראשון, השני, נראה לי הראשון, אבל לוקח... מה, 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 אוקיי. מה, הייתי שם אבל אדום, בקשר לנדוס זה אבל כן זה היה ממש אני לא הבנתי למה אמרו את זה בטרלר גם זה שאחותו הקטנה מגיעה וזה כל משפחת איך קוראים להם דלטון דייטון דל, דלטון כל המשפחה כאילו מהלור שלה זה מה אמרו טוב אנחנו אני הולך לספיילר אבל אמרו את זה בטרלר אז אני לא זה בלי, הוא, בלי, בלי להגיד בדיוק מה אמרו. הם אמרו מה, מה, מה הם, כאילו... לא, ה... אמרו לי זה בטריילר, פאק איט, אם הם מוכנים להגיד את זה בטריילר, אז אני אגיד אז... גם. אז אולי אם הוא לא ראה את הטריילר, אז את הטריילר. אז מי שלא רוצה לדעת כלום על פרייב נייטס את פרדי, זה הזמן שלו ללכת, אבל בטריילר אמרו... שמי שעומד מאחורי הנימטרוניקס זה הרוחות של הילדים שמתו בפיצר, כאילו בפיצריה, כאילו במסעדה. שזה כאילו חתיכה מהלור מאוד מאוד חשובה שכאילו מגלים מאוד מאוחר, זה כאילו טוויסט, שהמכונות האלו, האנימטרוניקס, פרדי וכל החברים שלו, שתוקפים אותך לכל אורך המשחק, הם לא סתם שדים או מה שזה לא יהיה, זה כאילו הרוחות של מי שמת בזה, שזה כאילו... זה יפה זה טוויסט מגניב זה מה שעשו איתו בהמשך הוא מטומטם קצת אבל כן בטריילר פשוט סיפרו את הנקודה הכי חשובה בסרט אז אני לא מבין כזה מוזר ממש ממש מוזר אבל הטריילר נראה טוב. טרלר נהיה מגניב אני אוהבת לשחקן הראשי זה שהיה באנטר גיימס. ג'וש משהו כזה לא יודע אצ'רסון לא יודע מה. דרייק וג'וש כן אני מאוד אוהב אותו. אני חושב שזה יהיה, אני חושב שזה יהיה סרט בסדר פלוס פלוס. אבל זה שגילו את הטוויסט, סתם חבל. סתם, באמת סתם חבל. אני חושב שזה גם בתחילת הסרט, ו... אבל גם אז זה... אבל אקזמר. כן, כן, זה גם אחזית המוזר טוב, בסדר. בואו נמשיך הלאה. חדשה הבאה. אז ככה בדרך כלל אנחנו לא מדברים על כוכבים שחקנים שמקבלים כוכב בשדרת הוליווד, בהול אופיים, אבל הפעם חשבתי שיש מקבץ די מעניין. אז הראשון שראיתי זה קווין פייגי ואמרתי בואנה כדאי איי. לדבר על זה. איי, אוקיי. ואז ראיתי גם גל גדות מקבלת ואז קריס גל גדות. כן, מישל ליאו וצ'דוויק בוזמן שנפטר. אוקיי okay, אוקיי גם... וגם okay. קריסינר ריצ'י אבל לא היה מקום בתמונה הזו בתבנית. אוקיי. Okay. אבל לא, מה מעניין מגיע להם כן. אני היית פעם הייתם no. בשדרת הכוכבים? No. אני הייתי לפני כמה שנים והחלטתי לקחת יום ולעבור על כל הכוכבים שיש. לקח לי איזה חמש שעות ארבע חמש שעות לעבור על הכל. זה היה זה היה נחמד אבל uh, גם עברתי באיפה שעושים את הטביעת אצבע וכאילו טביעת mm. uh, יד ורגל yeah. אז גם הצטלמתי עם הזה של סטנלי uh, זה הכי קרוב שהייתי לסטנלי מתישהו ו... וכן זה נחמד זה נחמד שהביאו לבוא לצ'טוויג בוזמן. ראית uh... כבר את הסדרה סטנלי? לא עדיין לא אין השבוע אני מאחור בהרבה דברים אני אשלים שבוע בהרבה דברים. אבל. Uh, Um, כן אבל זה, זה יפה שנתנו גם לקווין פייגי בדרך כלל מביאים כזה אתה yeah. יודע לכוכבים וזה אבל וקווין פייגי כאילו הוא הפך לכוכב לכל דבר. Yeah. Yeah. זה יפה זה יפה. מעניין לקריסטופר נולן לא הביאו כוכב. Um, כן זה נראה טיפה שרירותי מי מקבל uh, הבנתי שזה אתה סוג של צריך לשלם אני uh, הבנתי. לא בטוח בפרטים הקטנים, הבנתי שאתה... לא לזה יותר כאילו, אתה משלם כדי... וגם הם צריכים לברור, כאילו. לא רק אם אתה משלם אתה מקבל, אתה משלם וגם הם צריכים לאחר שמגיע לך. הבנתי שככה זה הולך. אז... כן, בסדר. אוקיי, אוקיי. זה נחמד, אם אתם מתישהו בלוס אנצ'לס, אני ממליץ, זה נחמד, לא את הכל, אבל... אין לי מושג עם נטלי פורטמן, אם יש לה. יש, יש לה, יש לה. Mm, די בטוח שיש. Um, כן, ממליץ לכם, ממליץ לכם לעשות את שדרת הכוכבים בלוס אנג'לס. <coughs> תשמרו על הארנקים שלכם, כי... כן. אני סיפרתי לכם, טוב, אני לא חושב שזה סיפור לפודקאסט, אבל... Uh, שהגעתי בטעות לצילומי uh, סרט mm", כשהייתי בלוס אנג'לס, בטעות, לא ידעתי שלזה אני הולך. Mm -hmm. סיפרתי? אוקיי, סדר. לא, דניאל, אתה לא מכיר את הסיפור? לא, בסדר. אני אעשה את הגרסה ממש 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 מקוצרת של זה. אני הייתי באיזשהו הוסטל בלוס אנג'לס. הייתי באיזה הוסטל בלוס אנג'לס, אחד מהשותפים לחדר שלי, גם היה מישהו שהגיע לשם לצרכי עבודה. כי יצאנו סתם באיזה ערב כזה לבר, לשתות וזה, ושאלתי אותו מה הוא עושה, הוא אמר, אה, ah, אני בתעשיית הסרטים, אני בא, זה, מה, אני חולה על סרטים, אני גיג רציני וזה, כזה, כן, מחר אנחנו מתחילים מה, צילומים, אתה, אתה, רוצה, אתה רוצה להצטרף? <laughs> כנראה פספסתי משהו במה שהוא אמר, אתה רוצה להצטרף מחר לצילומים? כזה, מה, לבוא לעשות צילומים? ברור, וואי, איזה כיף. אנחנו קמים בבוקר, הוא אומר, יאללה, שמונה בבוקר, אנחנו קמים, נוסעים לאיזה, לפרברים של לוס אנג'לס, ואני כזה, אוקיי, בטח כזה סרט דרמה, משהו כזה, נכנסים לאיזה לא בית, נכנסים לאיזה בית, יש שם סט צילומים מאולתר כזה, כמו המסך ירוק שאני תולה פה לזה, ואז אני כזה, שם התחלתי לחשוד כזה, אוקיי, מה קורה? באיזשהו שלב אנשים התחילו להתפשט, ואז אמרתי, אוקיי, יצאתי ולקחתי את האוטובוס הביתה. כן, אז זה הסיפור. חדשה הבאה. חדשה הבאה, קרה משהו דומה, רק במקום בגדים זה כסף, במקום האלה זה נטפליקס. אז מה שקורה זה שמדווח שנטפליקס מנסים משהו חדש, הם התחילו את זה בקנדה. הם... יש הרי כמה טירים, השת... הטיר הכי זול זה 7 דולר. אני לא יודע כמה זה בשקלים, אבל בואו נגיד את הדולרים. לא משנה, לא משנה, זה לא עניין, העניין הטירים. כן, אז הטיר הכי זול זה 7 דולר שהוא עם פרסומות, כשאתה עדיין יש לך פרסומות, אחרי זה יש את ה-10 דולר, 15, 20. אז ממה שמדווח, זה שהם בקנדה הורידו את ה-10 דולרים. כאילו, את הטיר הכי זול בלי הפרסומות, ואז יהיה כאילו 7 ל-15. זה די הגיוני, אבל שיווקית זה נורא מטומטם, כי אפל הוכיחו שהדרך הכי נוחנה לשווק זה לתת לבן אדם שלוש אופציות. אופציה אחת זה אופציה מאוד נמוכה ושאתה לא תרצה לקחת אותה. אופציה ביניים היא לא משתלמת לעומת האופציה הגבוהה יותר. ואז תמיד הבן אדם יבחר בפרימיום. אתה גם צריך לקרוא לזה בשמות כזה סטנדרט. יש להם פרימיום פרימיום. ו וכאילו מה שהם עושים זה פשוט ממש לא ברור, כאילו למה, תראה, כל, כל העניין הזה התחיל לפני כן כשלאנשים היה אינטרנט לא מי יודע מה לרוב האנשים. אז לא היה סיבה לקחת כאילו את ה-1080, מה שהם נתנו כ-1080. אבל היום כולם רוצים כבר את האיכות היותר גבוהה, לכולם גם יש אינטרנט <אח> שמסוגל להתמודד עם זה. ואז זה באמת מייתר את הקטגוריית הביניים, אבל זה עדיין נורא נורא מטומטם להוריד אותה, כי, כי זה גורם לאנשים כאילו להסתכל ולהגיד, לו, לא, 29 זה מלא כסף. אם יהיה לך משהו באמצע שאתה תגיד, טוב, אני יכול לקחת את זה, אבל זה לא משתלם לקחת את זה, אז אתה כבר תיקח כאילו את הגבוה יותר. טוב. תשמע, זה, זה שוב, זה כמו הפופקורן בארץ, בקולנוע, זה נכון. כזה, ההבדל בין זה, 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 זה לזה העולם. זה ארבע. כן, בכל העולם. ההבדל בין זה לזה, לארבע לאר... שקל, מה אתה לא תיקח? יאללה, תיקח. ההבדל נכון, בין זה, נכון. גם ב... ב... ב yes Planet והכול, אין לך פופקורן קטן, יש לך בינוני וגדול. כן. זה האופציה. זה, אה. זה... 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 זה הגיוני. אגב, הגיני. הם בטח אבל הורידו את הגדול, ואז שינו את השמות, ל... זה... כמו שעשו כן. בהרבה מקומות. הם עשו את זה עם השתייה. אה... כן, וזה... וזה מה זה מבאס? כי הבינוני זה תמיד קצת יותר מדי הרבה. אז כאילו, אני, נגיד מחר אני הולך, הייתי לוקח קטן, הייתי לוקח קטן, אני תמיד, בינוני זה קצת יותר מדי בשבילי. מעניין. מחר אני הולך לראות אינדיאנה ג'ונזנס בערב, אז אני קצת שוקל להביא פופקורן משלי פעם ראשונה בחיים. אני לפעמים קונה סניידרס ופקפוק שתייה כזה. וואי, סניידרס, סניידרס. בגללכם יש גם תדחה. מה? לא, פיצוציה כזאת, מתחת כן. לקולנוע, אז אני כזה קונה, ואז נכנס. זה דרך אגב, עוד משהו שאנחנו נגיד לטובת הקולנוע שלא משלם לנו, אבל אנחנו מאוד אוהבים להזכיר את שמו, שיש שם את הפופקורנים הכי טעימים שיש, יש שם את הפופקורנים עם כל הטעמים, מטורפים לגמרי. איזה? במובילנד, יש את כל השקיות של הפופקורנים. אה, איך ו... הייתי רוצה לאכול את הפופקורן בהקרנה של ספיידרמן, אבל לא היה זמן, רק יגאל, רק יגאל קיבל <laughs> פופקורן, אתה מבין מה זה? לא יודע על מה אתה מדבר. למה? מה, לא היה לך זמן לקחת פופקורן? לא, לא היה ישר יושב התחיל. היינו שם שעתיים לפני הזמן. מה, מתי היינו כאילו לוקחים פופקורן? הייתי לוקח שעה לפני? לקח. כן, זה לפופקורן בשקית, זה לא צריך להיות חם. דניאל, מה הלקח שיוצא מהסיפור הזה? לא, השקית היא שלהם טעימים. השקית שלהם זה מדהים, כאילו. מה המוסר הסקל, דניאל, מהסיפור הזה? לבוא עם מישהו. לבוא מאוחר, לבוא מאוחר. אה, נכון. נכון. <laughs> לא, לסנג'ר. לא, לסנג מאוחר, אבל... כן, לא אבל אתה לא, אבל אתה אתה סינג'רת. <laughs> <laughs> אני סינג'רתי. טוב, חדשה סינג הבאה. כן, yeah, eh, חדשה הבאה, ואחרונה. ואחרונה. Eh, חדשה שאני לא יודע לגביה, אבל eh, מעניין. אז ככה, אז יצא מכתב של 300 שחקנים ושחקניות בהוליווד, שהם חתמו עליו, והוא מיועד להנהגת eh, סאג. Eh, למי שלא זוכר, סאג זה סקרין אקטורס גילד אוף אמריקה. זה ארגון שמייצג את השחקנים, וכרגע הם במשא ומתן עם הארגון של המפיקים, לראות אם ייצ... יגיעו להסכמים או שיצאו לשביתה. ואני מזכיר, יש עדיין את תשביתות התסריטאים. אז קיצר השחקנים האלו, שיש ביניהם הרבה הרבה שחקנים, ג'ניפר לורנס, מריל סטריפ, בלה בלה בלה, הרבה הרבה מהם, רמי מאלק, המון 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 שחקנים. אז מה שהם אומרים במכתב, זה שהם אומרים שלא צריך להיפגש בשום מקום באמצע עם ארגון מפיקים, להישאר נעולים על מה, מה שהם רוצים ולא לוותר, ואם יצטרכו לצאת לשביתה, אז זה הקרבה שהם צריכים לעשות. אני מזכיר לכולם, כל השחקנים האלה הם מולטי מיליונרים, ולא יהיה אכפת להם כי יש להם הרבה כסף בכיס. זה נכון. שזה טיפה מצחיק, אם אנחנו צריכים להקריב, אנחנו נקריב. שזה טיפה מצחיק, כי כל הקטע של ההסכמים האלו זה לא בשביל השחקנים המולטי מיליונרים, זה ל-working actors, אלה שעושים פרסומות, לא, לא פרסומות, פחות, אני חושב שיש לסג, אבל אלה שעושים את הפרק פה, פרק שם, אלה שחיים באמת מצ'ק לצ'ק, מהתמלוגים, להם הדברים האלה מיועדים, לתסריטאים האלה, אלה לא אלה שעושים סרטי מרוויל ומקבלים הרבה כסף, באמת אלה הקטעים יותר שיוכלו לחיות יותר עם ה... העסק הזה לא כל העניין הזה הוא לא מיועד לזה שהם מקבלים 20 מיליון 10 מיליון לסרטי מרוויל וואטאבר כאילו. כן. זה לא להם מיועד אז כאילו אין לי בעיה לשאת לפגרה למרות שזה די רגע, דפוק כמעט 20 מיליון על וואטאבר ג'ניפר לורנס. כאילו, זה... ממש זה... דפוק להגיד כאילו גם זה זה גם ממש דפוק להגיד כזה זה כמו ש. אם אני הייתי, לא יודע, צייד לוויתנים ידוע, והייתי כזה אומר ל... לפעילי זכויות בעלי חיים, להבין. לפעילי זכויות בעלי חיים, להגיד להם כזה, כן, כן, חבר'ה, אתם עושים עבודה מעולה. אתם עושים עבודה מעולה. ואז כאילו, אולי פשוט תפסיק לצוד לוויתנים. כאילו לא, לאותם שחקנים יש להם מיליוני דולרים, אבל הם אומרים לאנשים הקטנים, כן, כן, תרוויחו את כמה האקסר שלכם. Yeah. אולי אם היה לכם כל כך אכפת, הייתם מורידים קצת מהמשכורת שלכם? Yeah. אם yeah. כל כך אכפת עוד לכם. עוד פעם, אני בטוח שגם השחקנים, הרי הם הצביעו בעד מתן הכוח להנהגה, לצאת לשביתה, אז אני בטוח שגם השחקנים הקטנים אומרים, שמעו, אולי שווה לי להפסיד כמה, חודש עבודה. אם אנחנו באמת נצליח לעלות משכורות, זה הקרבה שאני יכול, יכול לעשות, ובגלל זה הם הצביעו בעד. אבל להיות הכל שלו ולהגיד, אל תוותרו על שום דבר, אל תבקשו בכל מקום, מקום באמצע, רק לזה שלנו. עוד פעם, תראו גם על AI וכל הדברים האלה, בסדר? לא יודע, משהו טיפה חסר מודעות במכתב הזה, אני כאילו, ו... בעיקרון... בכל... מגדל השן. מגדל השן. כ... כ... איך זה? לא, שנב. לא? שנב, לא. אייבורי, אייבורי, כן. כן. זה טיפה מוזר מוזר כאילו, ממי זה יוצא? למרות שהמסר, אני יכול להבין אותו כאילו, אני חושב ש... אין מה לעשות, כשאתה עושה מסע מתן, אתה לא יכול להיות רק אצלך בצד, אתה חייב איכשהו להיפגש באמצע, כאילו, זה טיפה מוזר להגיד, לא לוותר שום דבר. אבל בסדר, נראה. לא יודע, זה קצת, קצת, לא יודע. זה קצת חסר מודעות. כן, קצת הרבה חסר מודעות. אבל בסדר, בסדר. אוקיי, אוקיי. זאת הייתה חדשה אחרונה? כן, כן. נכון. אגב, משהו שחשוב... כל הכבוד לכם. כל הכבוד, כל הכבוד. משהו שחשוב להגיד, ראיתי בכל מיני מקומות, במדיות חברתיות, שהרבה אנשים אומרים שהדבר... שהתסריטאים הם בעיקר זה, זה כל העניין של ה-AI. אז ה-AI הוא לא מה שחשוב פה, כאילו גם, אבל עיקר המחאה היא באמת באמת עניין הכסף, כי באמת לא משלמים לתסריטאים מספיק, ו-AI יצטרף לזה כי זה לא מוסרי והכל, אבל... וגם כי הם מפחדים שזה ייקח ידעו, להם כן. כסף, כאילו. כן, אז הכל מתחיל ונגמר בכסף ולא... כאילו ה-AI מן הסתם זה פוגע, אבל זה לא העיקר, זה רחוק מהעיקר. סתם על לא, אני חושב שהם רואים את זה גם כעיקר אני חושב, גם את הסרטאים וגם זה, כי הם רואים, אתה יודע, עוד, כי החוזים האלה, אתה יודע, הם מתחדשים כל איזה עשור, או ווטאבר, אז אתה לא חושב על מה יהיה שנה הבאה, אלא מה שיהיה עוד, אתה יודע, שבע שנים, כאלה. אוקיי. נעבור לשאלות, יש לנו זמן לשאלות? נעשה איזה שתי שאלות שצריך או שנסיים את זה מוקדם? מה אתה עוד? מה? בוא נעשה שאלה אחת, מתן שאלות. יאללה שאלות, רגע, ייקח לי שנייה, זה וזהו. שאלות שאלות. שלכם. שאלות. דניאל, יש לך זה? יש לך שאלה? יש שאלה אחת, אם אתה רוצה תבחר עוד אחרי זה. היה לי משהו מהיוטיוב שרציתי עם זה אה, אוקיי, אז יונה שואל, מי תרצו שיהיה הבטמן החדש? אז התשובה היא שעשינו סרטון. שמיועד לזה. אתה זוכר מי היה, מי הבחירת פייבוריט שלך? הבטמן שלי היה שחקן של רוב סטארק, משהו שונה. כן, כן. משלך היה של ג'ון סטארק. כן. תשמע, זה, זה, זה מצחיק כי <laughs> <laughs> זה, זה מצחיק כי השחקנים של משחקי הכס הם כאילו מאז משחקי כס תפסו תאוצה יותר ויותר ויותר אבל לא ראיתי עדיין מישהו בכאילו 5 סטאר רול יש סוג של קללה אני חושב שהרבה מחשבים את זה כקללת משחקי כס שאף אחד באמת לא הצליח לפרוץ את הקללה, כאילו תראה, אלה מגדמנו. פטרו פסקל, אוקיי, אבל פטרו פסקל. כן, yeah, פטרו פסקל, פסקל אה... אבל היה רק ל... לא היה הרבה, בוא נגיד ככה, בלי כסף ספוילרים. אה... אולי הכי מהראשיים, זה איך קוראים לו? השחקן של טיריון, הייתי אומר. אמיליה אה... קלאר כאילו אה... מנסה, והיה לה אה... כמה סרטים, אני לא יודע אם היא הצליחה, עכשיו היא בסקרט אינווייז'ן, אה... נראה? פיטר דנקליצ'קה. אוקיי. אוקיי. Okay. אה, 음... של רוב סארק, אבל נכון, זה... מציאל, נכון, נכון, כן. נכון, נכון. יש, יש פה ושם, נכון, יש פה כן, ושם. כן, כן. Uh, עוד שאלה שרציתי, זה לא, זה לא הייתה באמת שאלה, אבל מישהו שאל אותי את זה, וזה התקשר, אז אני חייב uh, להביא את זה. זו שאלה מיוטיוב. מישהו כתב ביוטיוב, בתגובה לפודקאסט הקודם, על האוסף חרבות שאני מת לעשות. Uh, הייתי ממליץ ליגל לקנות את החרב של uh, זבוזה. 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 מינר אותו. אז השאלה היא, איזה חרבות נשקים אגדיים הייתם ממליצים לי לאוסף? אבל עשינו את זה לשבוע שעבר. אז בוא נעשה את זה עוד פעם, כי הפעם אני כותב ואני צריך את המטרפות שלך. אוקיי, תרשום לונקלו. תרשום לונקלו של ג'ון. לונקלו של ג'ון זה מעולה, זה ממש לא משנה. הימן, אני שם ליד איזה כוכבית כי אני מתלבט, אוקיי? ואת כל החרבות של צבי הנינג'ה. לפחות את של רפאל. לא. מה, איך של רפאל? החרב מצד הטבות של ארגורן, וואי, כולו. או של פרודו. לנדיד לא, לונדון. העוקץ, כן. סטינג. קי-בלייד של, נו, של קינגדום הארדס. קינגדום הארדס זה מעולה. הבטראנג של בטפליק, של בטפליק, זה גם ממש טוב, אהבתי. עוד אחד, יאללה, עוד אחד שיפציץ, עוד אחד שיפציץ. עוד אחד שיפציץ. מאוד. חרב של לינק, אמרתי את זה, מאסטר סורד. מתן, בטוח לך יש איזה שהם נשקים אהובים, מסרטים. כן, אבל זה לא מאנים וכאלה, אמרתי לך, באמת, הנשק של... לא משנה מאיפה, מכל דבר. יש לך אבשלה עובד של... ולפעל וזה, כן. של מי? מה עוד? של וויצ'ר. אני, אני יותר רואה שיש סכין של שלוש. למה לא להחזיק הרבה מהם אבל... סכין מעניין. תן, סכין טובה מאיפה שהוא. הסכין של ביצחוק. אז גם הם מחכי כס. ביצחוק זה סכין שממש ממש קל להשיג. אבל את הסכין של רמבו שהיה תמיד הולך איתה בשיניים... אוקיי, אוקיי. הסכין של רמבו זה סכין, סכין. לא יודע, לא יודע אם זה רק חרבות או סכינים, אפשר כל דבר שחד, אבל אם זה דברים חדים, אז אתה יודע מי אני יכול לתלות על הקיר? אני יכול לתלות את חברי המועדון שלנו, שממש חדים, את דרגת הרובינים, שהם חדים, ודרגת האילומינטי, שהם סופר חדים. יש לנו את ניב יהודה, גבריאל חג'אג', אריאל רוס, ו... <אח> <אח> כן, שתומכים בנו ועוזרים לנו מלא בתמיכה שלהם. ואגב, אגב, אגב, אגב כמו שאמרתי, יש לנו את ה... יש הגרלה של הקונצרט, שיהיה בשני לשביעי, אז אם אתם חברי מועדון או כל אנשים אחרים, אתם יותר מוזמנים לשתף את הסטורי שאנחנו הולכים לשתף. באינסטגרם, בטיק טוק, וכמובן, יש לנו זוג כרטיסים לחלק, אז אתם יותר ממוזמנים להשתתף בהגלה, ואם לא, אז תקנו, כי זו חוויה ממש מגניבה. איפה ההגלה? לא דיברת על זה. דיברתי בהתחלה, מתן. כן, אז אני פספסתי. כן, דיברתי, דיברתי. כן. אז זה הכל, זה הפודקאסט שלנו להיום. שבוע הבא אנחנו לא נעשה בראשון, אנחנו נהיה פודקאסט מאוחר. ההתחלה בגלל המעבר, אז אנחנו תישארו לעדכונים מתי הפודקאסט, אז אנחנו ניפגש. איזה... יגאל יעשה מזה קופסה כזאת ברחוב. פודקאסט קליט כזה. אז אנחנו ניפגש בסרטון הבא ובפודקאסט הבא, ועד אז. יאללה ביי.